אלכס, אם היית מחזיר למכבי תל אביב, דירוג עיוור. דן ביטון. וואו, דן ביטון כרגע השחקן הכי חם בליגה. ראשון. פותח חזק. כמו דן ביטון. יונתן כהן. מה, זה אהבה בלב, אבל אני חושב שיש שחקנים יותר טובים ממנו. אני אשים לו 4, אני אפרגן לו ב4. נעבור לדור מיכה. 5. למה? מאותה סיבה שהוא עזב. אני לא יכול להפריד בין האישיות לבין היכולות בכדורגל. 5. זה כי זה מהקצץ לך, נו. גם אז זה לא יקצץ לי. תעבור הלאה. מתן בלטקסה. וואו, אני מת על בלמים עם רגל שמאל חזקה, תן לי מקום 2. מחליף קלאסי לרז שלמה, אתה אומר. חד משמעית. ונסיים עם עומר אצילי. 6. לא מוכן ששחקן כזה יהיה במכבי, לא מוכן. אחי, אין כזה דבר. אז אתה תעשה כזה דבר ואתה תשים אותו ב6. אתה תעשה כזה דבר ואתה תשים אותו ב6. ואת ה6-2 המטורף הזה כאן בבלומפילד, גם בן שימול מצטרף לחגיגה הבלתי נשכחת שאנחנו רואים כאן בבלומפילד. 6-2, זה ערב היסטורי לבית"ר ירושלים, שהיא תנצור אותו לעוד הרבה שנים קדימה.